היום אני חושף עוד פרטים על תוכנית הגרעין הסודית של איראן. לפני שנה וחצי חשפתי את ארכיון הגרעין הסודי שהמוסד הביא מטהרן. בדיוק לפני שנה חשפתי באום את מחסן הגרעין הסודי של טהרן בטורקי זבאד. קראתי לסוכנית הבינלאומית לאנרגיה אטומית סבא לבדוק מיד את טורקי זבאד. היום אני מודיע לכם שהפקחים של סבא מצאו בטורקי זבאד חומר גרעיני, אורניום, שאיראן הסתירה בניגוד להתחייבויותיה הבינלאומיות. אבל היום אני מגלה שחשפנו אתרים סודיים נוספים בתוכנית הגרעין של איראן. אחד החשובים שבהם הוא אתר לפיתוח נשק גרעיני בעבדה, ליד עבדה, דרומית לאספהאן, ולכן לרודנים באיראן אני אומר, ישראל יודעת מה אתם עושים, ישראל יודעת מתי אתם עושים, וישראל יודעת איפה אתם עושים. אנחנו נמשיך לחשוף את השקרים שלכם, אנחנו נמשיך לעשות הכל כדי למנוע מאיראן להשיג נשק גרעיני, ונמשיך לפעול נגד התוקפנות של איראן בכל מקום ובכל עת.